במהלך הלילה האחרון ובעקבות דיווח על חייל נעדר פעלו כוחות רבים מחתמ"ר אפרים יחד עם כוחות מערכת הביטחון והמשטרה על מנת לאתר את החייל. לפנות בוקר, בפעילות מאוד מהירה ונחושה, עצרנו מספר מעורבים שככל הנראה קשורים להיעדרותו של החייל. לאחר פעילות מאומצת בשטח, לצערנו נמצאה גופתו של החייל במרחב וכפרי סמוך לגזרתנו.